רבוי סי. חוג ונדו, חוג טח, מי נשום מפשטט. הלוואי וטריקנט אנגליז, רושי, אלס, 73. חוזר חוז גילנט אנגליש, אין וואות, I love you more. יש סימנצ'ן זוגי חוסר, בצם איבא שנטובו נוסי זוגן, ועל דרי פשטות נזמר הליב. סימנצ'ן מגי מזוג I love you more, בצם איבא שנטובו נזמר הליב. חובן דיאת אסן דיקויס, אינדלת, וממקיים גוון, אורלס בוסל. עכשיו אנחנו פה מקיימים אורלס הלב. צידו אורלס בוסל ויש אורלס הלב. אורלס בוסל פעם אחת, גמרנו. אורלס הלב, ידע מינית. ידע אווירה, ברינג, עתים טוב הלב. ידע ויצווה, שטוב טוב. אינס וייסי שם, הוא משהו גמחת 19 טורים אף נארץ, ושטוב טופת, אז הוא ידעו עם גש, ירוך נסויכת. אווירה, תמת... מצווה, פותח. אז יש קשר, צווישן אין, סבין אולס בוסו, מתור לסלב. ברוך השם, זויכה גבין, כמת עלי, כמת ציזה מנידן, דו, דו קדם שבס, שבס תרומו, ועושה למיגדר ששכנתי בסויכו, קודש ברוך הוא מבקש מכל אחד, אין לי בית, אין לי בית, תתנו לי בית. אתם מבינים את זה? הקריא מעורר. אין לי בית, הרבי להשתיב, הרבי להשתיב. פוסה מסירס נפש המגעתידן, וייברום גיגם אבק זה ירתכשיטים, יפה יצחד אין אותך וייב, הווייב כתאבק ירתכשיטים, זה גיבס פעם בסמי קדוש. ווס תהיה מיר פעם בסמי קדוש. ווס תהיה מיר. אין זה אתה תאות נשקשתי, ועדרי צערים, ווס טרחטמן. ציווס שוקל צער דיוולד, תראו שתביל דו חפס. חומך תעשה פעתיק נחצוס, פרינגרדות נרופת, הידן טרוק, דמנט מבשר לסלן, צווי נח ציבון דו בסמי קדוש. אם אין שם מגיזוק תסחבטו הסגיה, ציטו מרה. מפשטי דבוסי סתם בסמי קדוש, מטרחת מול. מספל הזה עם בטן ושוליים, עם הסמה ושחזרנו. ציבוץ וילדרי בשטפנין, סלו אפס. דוד המלך עוד גשבור, עם אלה שציעו, עם אלה שעד אינו, עד פרד מקום דוין ארץ ישראל, מקום תרושלים, לא סתובדים משפוחה. זה שנשלחת. ואוס תוגח פקלל ישראל. חוגת הזדה, היה לסבא שהיה נגר, גבין הסטולר, תגיזוקת, משיח יבוא, שנה אני אעבוד בחינם. הדעבות היום זיסט, הסטולר בסמי קדוש, לבחן תשמית בנק. ואוס ויל מיר המשיח זוקימן. ואוס גיב מירם, ואוס ויל מיר נום. דבר מסמך אחר שמהנפש עבדי מיניין. מזבט, מספלל, מתית. אין זה אנשי מסודה פרוכסיוי, סדרי בשתנו חיש מסודה, אוטו חוש כשטיב. השטר כזך, די ווכן, וסמילן די בסמי קדוש, מישקי בסמי קדוש שזה אין זך, מזאת נפטרה, מה שזוג, ועושו לדוירויס, בשלוי מן האלס. זמר, מספלל זיין, בויר זיין, תעתיד, אוטו חוש כשטיב, אוטו חוש כשטיב. ווס דו יחפדיה, דיוול טרייסל דרדוך. אל ציבור השם מלרנט ומדרנט ומקיים מצווס. די אין נספגסים יבואו מכלל ישראל דיים פעמי סמי קדוש. אבל בסלמורי הזה המפת מקימת נרץ ישראל, מרע טרחטן דמיין, פני בי סמי קדוש, די ווכן, וסיבוסו למי קדוש ושכנתי בסוי חום, מרע טרחטן, כל פעם יראה ספר, תיק נחצוס, ברגיל האופף, נתניה, נתניה, אל תצווה שופך סוס, כמו שזונג תיק נחצוס. זיץ נבדרר, תיתניש ליקובה, זוג נפו קפית לך וייס, עתתי עוד צער, בקים, הטלפון, תתה, שיערת מיר, הבקים שכי טלפון, כן, אם יבייס וססר השכיניס. מזה תרסי שוקל צח. נמד מי אמר רבי ישראל, מי אפילו מסמי קדוש, מספל לזיין, מאויר הזיין, פת מזוי צוין ירושלים. סידות תיק משולש ששמוי רוס, אז יש ויכוח גדול בין ארץ ישראל לחוץ לארץ. ארץ ישראל אומרים שהם צריכים יותר לבכות, זה דף מאה ואין, הם רואים את החוב.
חוץ לצומרים שהם יותר לבכות, שזרקו אותם מארץ ישראל. זה ויכוח חזק, אבל עכשיו אתם פה בארץ ישראל, יש לכם שתי הדברים. יזעתי לארץ ישראל, הנה זעתי חוץ לארץ, אתם בידי. מספר לזיין. סולמל אבסל דביינר, המדף אבס המקדוש. וזו טרחת נמול פנדה. וזו טרחת פנדה, מדף אבס המקדוש. ידע אפילו יום טויב אם דמנת מנחתוי נוחננת. די אבוידי גבורם פגסם בכלל ישראל. חובה נועה מלארנות ומחת שאירים והצחיינת שהגרוי של הזך וסעידן שטרק לזך ולא סטופ את אלס אבל מדף על מול זיכם אפסק הבול להבין ואת ננטר צמאי בשן אפס ננטר, אפס ננטר גשמיס הרי אנשים חושבים שאני איש עסקים כל אחד בא להתייעץ עם העסקים שלו ביזנס, אם זה היה 3 מיליון בשנה קודם, ועכשיו זה אותו הדבר, זה נקרא ביזנס לא טוב. רוצה ש... מה עם רוחניאס? כל אחד צריך תמיד לקבל איזה קבול, איזה דבר טוב. בזכו זה, לחשוב. זה גם ביזנס, זה גם דבר, מכניסים. זה האמונה שלנו. מה אני מקבל איזה עליו, על האישה, על הילדים? מה אנחנו עושים עכשיו שיהיה בסמי קדוש? מה אנחנו מקבלים עלינו? כל ילד, מה הוא עושה בבית שלו? איזה קבלו הבית? איך אנחנו מכנסים את הקודש ברוך? שיהיה רשקו, שיהיה הבית נקי עם כל הכלים ש... ש... שיהיה נוקי. איפה לחזור לעבוד ולעשה ש... סוף שבובים, אנחנו מרס בזן דחומרי, ובאמת הסיסטם החסידס. ירד לפי קבולה. אמן שציגה את המנשן, את הביקס, הנה אתם גיזוקת, גיסטר איזה נגלת, אני צ'יזר דר. אבל אתם יש גישוס, הציג מדגן זה גלת. ונינו עושה ספויגה מתסתק לסעיניים. הסתק לסעיניים זה הגרסה הראשי והגזלר. ונזיין תשובה זה סך שבר. ממנת מקליק תקורק, מכבדו, מכבדות, אוכטיגם. דברים שזוג, גיבה וכמיר דיין ארץ ודרויג מסתמיינר. אבל זה ניסיון לסיעד המינית. לא זה למנש, משתית אף נשיונס. אבל כשיום, אז מה? מסתף אביס למר ריינטרחטין, יהיה פנקדושה, יהיה דרינר, וסכן, צריך אביס נמן, אדובו קדושה. אנחנו נשפושת, נשפושת. זה, אני אומר, אני רואה פה שכל העם, פחות או יותר, כל אחד פה, סבא, מבוגרים יותר. אז זה אחריות יותר. חינוך של ילדים, אז יש יותר חיוב לסבא וסבתא. אז הייתם מתאבו בנו הגרסה החיוב בכאן הזנדה נקלח. אני אגיד לכם למה. הילדים אין להם כל כך אספקט מאבא ואמא, רואים אותם עם הפוג'אמס, ואבא ואמא תמיד הם תרודים בפרנוסה. סבא וסבתא, הם כבר גמרו, הם כבר רואים את הרגל מה זה יותר, הם כבר יותר רציניים. אז כן זה אמר המחנך זנדי קינדר. הסך בו וסתתם המקנש, ציבו שלוש דרים שתהי בדיזליס בדיבובוס דו דיבלט. זה המחנך זנדי נקלח. ציבו שלוש מזדהי בדו. זה שחז מרדי קינדר. אני אומר לכם, אני, ברוך השם, השם עזר לי, לא מבינים את האחראי, עושה ידרי נרות. מה נתת, אבא שלי היה יוסף בגלל 8 בלי אבא ובלי אמא. והיה לו 1,000 נכדים בפטירה. ממני לא היה לו נחס, שולת כנסך נחס ומיר, אבל תכלס, אתה מצליח כיוון. טויזנט, הרב אליהו וטויזנט ונפונדות. אתם יודעים, אחרי יש הכל בייבי. אני בלי עין הרע, השם עזר לי, זה כבר 54 שנים מהחתונה שלי, יש לי כבר ברוך השם 200 נכדים. זה לא פשוט. יש לי יותר מ-40 חתונות. עושה שחס מרדיקין המדעי נקלח, יש לי שיעור עם כל נכד. עם כל נכד יש לי שיעור, איך שאני יפנו מן. שיעורים, שיעורים. סבא צריך להיות שיעורים מהילדים שלו. אם והבוחרים, אני לומד פרקי אובס. פרקי אובס, אתה יכול תמיד להכניס מה שאתה רוצה. אבל שיהיה איזה קשר מסוירס, סבא עם בן. זה ווס מדף דו אבקשטיין שטר. כביסטן מדף אבקשטיין, תאמינו לי, אני מרחם על כל בייבי שנולד. מרחם עליו. בלי שום סופק צריכים להביא ילדים, וזה הקדוש ברוך הוא עושה, ושם שמוני הזה נקרא הרוצח. איזה מלחומס בא על כל ילד עד שהוא יהיה מבוגר?
מה מחכה עליו? מה מחכה עליו? ווס ורטפם. אז כמה אנחנו צריכים לעודד את הילדים, את הנכדים, הסבא וסבתא, יזנדו, לא רק התכלס בסדר, עוד אף גמורה בסדר, אני לא אומר זה טוב, אבל תכלס, מה יאללה? אבל מבינו זאת מן, הדרי בשעות יעד קשר מתן למען אשר יצא וסבונה וצבייסוי. גנדיקט. וזה רואים בתוירו. וסתם, הפרשת זה תרומו, כסף, זוב, יתחלו יתנו כסף, זוב ונחושס. בגלל אתם מפמנטרתם, זכוינו לברוכם עדיין לשולחון, זוב זה ראשון טייבה, זה הנויסם בורי, ארגיד ונרסגיזונט, תוסי זוב, תסגיד תרעיין לכל אישה הקדושים, ממחתן דם אורן. כסף כבר פחות, כשיש סקונה, פיזר, כשאופי אומר לך, הבדיקות לא מוצא חן בעיניך, נותן כסף. הכל בסדר, אבל עושים את זה אדונים בחוץ, לא בכל אישה הקדושים. נחושס, אדם, כזה כושר עם הכסף שלו, הוא לא יכול להתמודד, כל מה שהוא חי, לא יכול לעזוב את זה. אבל אנחנו נשתר ארתם שניס. נסינס חוילה, שאום ארתנו אחר כך. נחושס, נסינס חוילה. כשבוכן הם תוסויך, אתה מכנן הם חוצר. הרבה פעמים, וילבה השמן המנשן, זוג פנם הטבול עץ, סטבול עץ. תראה בשביל זוג תרדב די עץ, אם יכנן דם אולץ. דה אולץ, הבול עץ. יחלג מעני בסמי קדוש, מדקתם צימית גולד, פינה ואיני קנדרויס, אין דוסי דילוכס. אין דוד זין דילוכס, מית לספר תויר. אי בשתנם תלמן. אבל מה עובד על הלוכס? בו שתית אב דילוכס? אלס קרובים, קליני קינדה. תראה בשתרת מתין, זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, בתויך הקרובים, איך אתה מגדל את הילדים שלך. זה על התויר. זה חשוב יותר. זה על התויר, על הלוכס. צריכים ויסטון, מלוויסטון ידעתת ידע זיידה, די נקלח כימד, אף הוויסטון וסדף רדן מזה. גמחת הספר, עשית ספר על הסיפור עם אייסיס, אין באנגלית ואין בעברית, פרשת השבוע, אני שם הסיפור ששמעתי, קראתי, רק שמעתי, מוסר והכל. כשהיה וסחוגת את קיבה פינדה קינדה, מי מוצא שעה בשר, ראש שכוון תפוס, ועוזר לרדן פרסי, אפילו עד היום. קינדה קימה די נקלח, יחזוק זה הלמה, נסן כזנות ובסרה, דו את מנהר הפרוברטר. שוד השבס, אף מחוזגת מיינטט, מיינטן למדן השוח, ידע שוד השבס, הרנגליקט פסט. אני שסגות המסעדה. זה ישן, בורא שמאס תחום מגיע צחבק. אז זה ידע, דף טרחתן, ומנם די קינדה, ומנם די נקלח, אף מבג, ומדצל זה נפריע די קינדור מהאלטפן זה. דוסי דה ארבט, וסמדת מקבל זין, דוסי דה ועושה למקדוש, אין הזו גיסטרי נקודש הקדושים, אין דוסי דה קינדר, דה קינדר, ועושה זין מדה קינדר. אז היא פושט הבוחר על וקס, דה הרעים, מבייס, מבייס ווס וקס תפונם. זה רייסטור דה ארץ, וסגי נווק, אז הוא יפיל נשום עליך, סליחה, אשו ירוכני. אבל סיירת מדביס על חיזוק, מדביס על עידות. עד אצל המורד כמייסי. הרב צדקה, היה ראש ישיבה ספרת יוסף. היה שקיבלו כל הצוות, רצו לזרוק בחור מהישיבה. לא רצו לעשות את זה לבד, כל הרב צדקה ולעשות את זה. עד כל אחד יש לו טענה, למה צריכים לזרוק אותו? אמרו כל אחד את גנדיק דה לטיינס, למד הרב צדקה, צריך חבר גשטלט, רבותיי, יש לי גם זכוסת דיבור, ששיבה, יכול לעזור עין זך. אני אגיד לכם, אם אתם יכולים לענות לי, אז רב בוחר יכול למזרוק אותו, ואם לא, בחור בישיבה. אי ברקט מרמפר, בוסקי החזוג. אני רוצה לדעת, יכביל ויסן שאינף ונדם צוות עוד גפסט פעדם בוחר. איך עוד גפסט פעם? אם הם אלה איזו הבליים. את גפסת, בוא רפלת רוב פומבק. נשתהייני כזה הנה, לא ילד שלו, לא נכת. דוז דפנה למול הווקלין, ילד תרתי, דף זה חווק שטרן, טרחתן, סימיג לך, דימד לך, דף הווק שטרן לדור, דור אוילר ודור בו, צמביל יו, צמביל ניש, רבו יסי.
וסמור גיארט מבטוב יווייסן, זה הגייבת, אמר, ששמע את זה מהסת מרוב, רב יויליש. בן אדם צריך לחשוב שמשיח בא כל דקה, המש הבטחת משיח כמצד דמינית, זה לגבי אבוידו שלו. לגבי חינוך ילודי, אתה צריך לחשוב שיקח עוד 500 שנה. לגבי חינוך פן קינדר, אתה ותארט משיח את תוחקים אלו חפי נפונדתיו. איך הבא ראי צידם, יש לי ראייה. אני אגיד לבן אדם, כזוג פעם מנשן, ליימר גלט, ירדף אינדר טויזן דולר, ויכטיק אלווה, עד משיח. תתן לך לויר, בכל הדברים, הדביס, כל הלויירס, כל הדברים האלו, חתום, אטריון, משיח בא, אתה מקבל את הדיר, אבל אני רוצה עכשיו 100,000 דולר. מי ילווה לי? ורד בליל, חוץ באדם שרוצה לצאת למתנה. ומשווה לי בשביל חינוך משיח. אתם מבינים איך אנחנו, פלש קלפדמי, ושנו פלש המנשן פשוט. צריך קצת לדאוג על זה, ועוד פעם, בגיל צעירות כל אחד עושה שטויות, אבל אם יותר מבוגרים, כל אבא צריך לחשוב מה עושה עם הבן שלי, בטלפון, היום יש כל הטלפונים, פעם בשבוע, תרים טלפון לנכד, ותדבר איתו, תשאל אותו, תעודד אותו. הוא צריך לצאת למלחמה. הוא צריך לצאת למלחמה, הקרובים, זה קודש הקדושים. סימן העיד, אמור, היה בידו אדם, שהוא, היה לו ילדים חשובים, אבל הוא היה פוסט-מנש. הבייס ישראל היה שרף הרבי כזה, הוא מאוד קירב אותו, אתם מקרב גנגור שטרק. אז שאלו את הבייס ישראל, למה אתה מקרב אותו? הוא נראה, אני רואה שילדים שלו טובים, כנראה שאין תויכו כברוי. יש לו ילדים טובים. אדם צריך לדעת, זה צריך להשקיע, כל אבא רוצה להשקיע כסף לילדים. מה עם הרוחניס? יודעים כמה בחור עובר משבר עד שהוא מגיע למקום שלו? זה מה שצריכים פה לקבל, איזה קבלה, איזה דבר, איך אנחנו, יש לנו משכון ועושה לי מקדוש, ושכנתי בסויכון ידר עיני בהם אשתיב, ווס מכן מאחר חיזוק אשתיב. די מנר, די וייבר, די אינגלך, די מיידלך, מקום תאים, פנזה, סידוע וורט, יש וורט, שכבר כרזים ממירון, יש כזה שירה, מה טוב ומה נעים, הקוגל של מירון. דו הניגים, וגיטים יבוא לי די קוגל של מירון. אין הקים תי מירון, זה אסן קיגל. אין הקים צה פסנה פסנדש. סטוי קוסט וגלט, אבגים פן די ארבט, אופוזנה משפוחה, פיפל יגיע יותר כארבט אבטם. וסתיו בלי, מקום תאים אשתיב, מאחן המצב אשתיב, ווסייס, ווסייס, ידע דרוש, ידע זך, מאחן הגשפט פונדם, אין, טרחתם תקה, ווס בו איר דשטוב, ומאחר בסר דשטוב. ומאחר בסר, וסר נשיקט מאחן דין גיורן, כמה מאחן יצטו בסר. אין דהלטר יורן, כן אמן שמרר אופטי, אין דפר לפטר, צבוס לפטר עבדי ולדו. סוף כל סוף תכלס, לא מלך שלוש נערן. ויתב דוקני משפינון דתיו, לא מלמד את המציאס. אבקשטיין למדו, למען אשר צווס, בונובס, ביסוי, אחרוב. דוס דף מנזן, איך גאה שחף מקום מסע גדוי שמחוי בק די צרט לך, ידר אין אבל זה כן אפס השתיק לקבולה, מכן שחיים אף אנגליש, רב שימן יודע אנגלית יותר ממכם, בלי קליץ'. שימן כאנגלית אנגליש, און קליץ'. בכל השפות אפשר לכתוב בקושס ותפילה, אני נוסע הרבה למקום מסע גדוי שם, ואני יודע, אני לקח את זה שנה למקום מסע גדוי שם. שמה צריכים קבולה? אחרת, כמו שהוא אתמול, שמול היה בוח, אמר תמיד, שמול היה בופת זוגן, אני זכר אנשים, כמה שהם בגיל 7, ככה הם בגיל 70. ויארגן בעזים מזה, בעזים בציקיו. אז לא דרך פרובלת הגמורה, תכלס. אמן שפעל מול הגישב, נורחפס מקבל זה, נפסה מקבל, אבי מחת מבשר. הנה אתן דוגמה, אבא שלי המדען השולחון, חובי משגזן אוף מי לבן, שמגווה מיתם, עסך יור, ברוך השם, דופן המצן, נין יור דופנם, שמגווה, בני בן גבורן גבורן, זה הגיוון, דרי סיקיור, נדגלת ביספיני פיניין סיקיור, ידעס, שזה סיום, מתנתתן. איך בלמד, חובי משגזן אוף מי לבן, בן של און אסידה. הוא ידע ביחסם בוזן בעל פה. אתה אומר למה לילדים, זוג זה, אתם מסתכלים איך שאוכלים, צריכים להסתכל איך שמברכים. אי אפשר ככה.
ihr seid doch wie ihr esst, habt ihr gekickt wie im Bett, habt ihr so gekäusert, hat mir gesagt, nein, viele gekickt nicht mehr erst, Bändchen sind da. Ich bin schon am Mito, auf Pambachaim Scheli. Bis man nach Aaron, ich sag, wenn ich Saudi gegangen, ich kenne den Fien da, Mipo, Atschama, 20 Dakot, Aloch, Vechazor, Lavashta, Levush, Helio, in Krakrishma, Besider. כל אחד צריך משהו לקבל, לא סתם. שלמה מנויה ברוך אמר, לא ידע הדור הזה, ימצאו הלכה חדשה. עולנו לשבח, תפילה עשה דרך. זה לא כתוב בשולחנו, עולה לשבח, כל אחד מסתובב. מנתתק ונער לחיית, קורה פעם שבן אדם הולך מעולנו, אמר לה, אם ידעת מה שכותב משנה ברורו, כל הפעם מעלו של מעלו, אשר יום שקורא לו. בורחים מהתפילה, לא רוצים את זה כמו, עושים אפגונס. קצת, מה איתנו? איפה? ובן אדם שככה נוהג, אפילו שהוא בפנסיה, אין כבר מה לעשות ליוצא. סדה ורטל, פבוס, ראש השונה יום קיפר, עושים אנחנו קוירים כפשוטו. כל יום אנו ואנחנו קוירים ולא משתחווים, מה? התרס פשוט, במזות עלינו לשבח, כשאמרו בעלינו לשבח, אנחנו ברחוב, אם נעשה ואנחנו קוירים, הצולה יגיע, מה איתך? נפלת, נאמרי נעצל אותו. אבל למעשה זה בושה וכלימה, איך אנחנו מתפללים מהמלך, ככה רוצים איתנו. מה זה תפילה? בואו נדבר קצת. תפילה זה פירוש שאני מבקש דבר שלא מגיע לי. אבזון לקוזה אמר לי תמיד, אם מגיע לי לא צריך לבקש. קהיל אמונו ואינו, אבל צדיק ויושע. לא מבקשים ככה. הרבה פעמים, בחקי הסחבול הזה החזן, אלוהי ברנדבני, אני רץ, אני ניגש אליו בשקט, תגיד לי, גזרת או ביקשת? ככה לא מבקשים. אני רואה איך שהראש השיבס מבקשים מהנדיבים, הם לא עושים ככה. הם לא עושים ככה. גזרת או ביקשת? מה שבגיל הצעירות, אבל אדם צריך, הקדוש ברוך הוא נתן לו חיים, חיים, חיתן את הילדים, סדר את הבית, פחות יותר, מה אני עושה לקדוש ברוך הוא? חוגרת ומאינטטן, שמעתי את זה מאבא שלי, אבא שהיה יוסף מגיל 8, בלי אבא ולאמא. אני רוצה להדיד דבר שאני פוסק שלא יפסקו את זה בשמיים, אני בעדיד שווה, ובפירוש לא יפסקו את זה, אבל למוסר אני אומר את זה. אבל אני מגלה לדעתי שמה שאני אומר שלא יהיה פסק למעלו. אחד שאל על אבא שלי, בגיל 8, בלי אבא ולאמא, איך נהיה ככה הגדול? ממני לא היה לו נחס, אבל תכלס הוא הצליח, אז איך? בלי אבא ואמא, זוגתם דצווייטה, דפשטייט נשפבוס, את נשגעת ועשו להם קיילה מאחן. לא היה לו אבא ואמא שיקלקלו אותו, אז היה בסדר, מה אתה רוצה? אנחנו, אם ילד רואה, אז הזיג קינצת, ויעטתי, ועזיידי, מסעס לנעמיץ, ובוס מסתפונם לוח. יבייס וסעמוסה, ששרית אינדם. חופת מהנטעת, מביא בסטטקי גבוקסן, הנטעת עוד גילרן שטנדיק ספרי חופת שחיים, תמיד. ותמיד הוא חשב, מה עושה עכשיו החופת שחיים? חופת שחיים גם היה ילד, היה בחור, היה אברך, וככה הוא חי. ואז אם הקישם את חופת שחיים, שעשה מדען השוחן על יורדיה, כמו החופת שחיים על אורח חיים. כל דבר, אני זוכר אצלם בבית, לא היה סעודת שבת בלי חופץ חיים. הוא עבד 35 שנה עם בחורים, כל יום חופץ חיים. כל הזו. ואני אגיד לכם, מה אבא שלי היה, זה אוים ונוירה, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, שאני גם כן נזכה לו זה, ואני עובד על זה. אבא שלי לפני הפטירה, הוא ידע שלך למות, ודע בגיל 95, לא מרגיש לו, הוא כבר ראה כל הסימונים. הוא הרים את העיניים. ריבונו של עולם, בן אדם לחברו אני נקי. בן אדם לחברו אני יודע, עולה למעלך גר עוברין. אדם למוקרים אני לא יודע מה שאתה מבקש ממני. אדם לחברו אני נכנס למעלה בסדר. בן אדם שהוא חי עם בחורים 35 שנה, והוא יכול להגיד לפני הפטירה, בן אדם לחברו אני נקי. אתם מבינים, וזה אנשים בדורנו, לא מספרים סיפורים של שמה. כל אחד צריך תמיד ולדעת, סבא, סבתא, צריכים יותר אחראי ישראל הנכדים. קשר עסק, להיות איתם ביחד, לחזק אותם. אבא בטח, אבל זה הדרשה עכשיו, אני רואה שכולם פה יותר מבוגרים, איך אומרים. אז כדאי תמיד לקחת את הקבולס, כל אחד יקבל איזה קבלה, משהו.
אפילו בן גלידה, זה איך לחזק את הבית, איך לחזק את הבית המקדש שלו. ועושו למקדש ושכנתי בסוי חום. זה שבת, אוי יום ונוירו. השבת הזה, הקדוש ברוך אומר, ואני אשכום אתכם, בזה תדעו שאני השם. זה אוי יום ונוירו, השבת. ואתם זכיתם להיות פה בירושלים, עיר הקודש. אומר כתוב פה, אם נושא רגליים שעה ירושלים, נכנסתי פה, לא הבנתי את הדרוש הרבה, אבל ישבתי, רציתי לכבד אותו, אבל חשבתי, אם נושא רגליים שעה ירושלים, אנחנו חושבים פעם על זה? חושבים על זה, ובני ירושלים, בכל ביר הסמוזן, על המיכיו, איפה שאתה רק זז, עם הביס המקדש. קבל תמיד לקבל עוד קבלה, עוד קבלה. יש ספר, סדרה ספר פנם, אומנה, פשוט אומנה, ספר שלם על קבולס, מה שעשה כל החיים שלו. היה רבי יום רבינוביץ, נידה חיידיס, היה לו בבית, הגעת ארון סגור, הוא לא נתן אף אחד להשתמש, כן את רשקת ניסים מדי. חשבו זה קבולה, פתחו את זה אחרי הפטירה, ראו, היה בגיל 90, והיה לו קבולס מגיל 11 עד 90. והיה שמר את זה. כל כמה זמן, עוד קבולה. עוד חיזוק, עוד חיזוק, עוד חיזוק. אי אפשר כמו שאנחנו בגיל 70, 7-70. בפרט פה, אנחנו באים פה, סירס נפש, עוד פלסשתי מתקינדר, אני נוסע הביתה, מה אני לוקח? מה אני לוקח איתי? הכל, שמענו דרושה, שמענו מוסה, למדנו, הכל, מה אני לוקח איתי? השם איתכם חזק, אני אומר לכם, יחגיב לכם שופט נציפיל, יחוב אבא סיסרואל, יחגיב לכם שופט נציפיל, אין דרעים שזו תקלף, תקלף זליג, זה גם דקבולה, זה עושי דף, והסיקר שלהם לי משפוך, איפה נצפי איתי זית אויכת, וסמי דף, אין דרעים שזו תקלף, זו יחזן, בקורי ומר מישאח, ועושו למקדוש, ושוכנתי בסוי חום, וידעתם כי אני אשן, ודעוויסן, דעש אלקי אוביכו, לומדים, לומדים, אבל תכלס, יש פה ידיע, דע, דע! המדיש והנסה להמגיד, והחבוסה שלו היה בקס, לפני קס, הרוסה גפור, תרנפט ווס פורסטה, אז כתוב, מציביס לסדה, בואי רואי לו. אומר לו, נו, המשורסס גם כן יודעת. קורא לה המשורסס, מי ברא את העולם? אומר, איזה חיים חבר, תשמע טוב חבר שלי. המשורסס זוקת, המשורסס אומרת, ואתה יודע ואני רואה, תוך חזי, צריכים לראות, זה ממש ציבור ענק, וזה קימן דופן אמריקה, דוגן ארץ ישראל, אינס מחזק זין, מחזק זין, כלל ישראל, אין קץ לסרוכם, אין קץ, אבל זה תוס אלטן ויתר, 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 זה מן הגנץ יוזמן אין ארץ ישראל, הגנץ יוזמן בוקם שכינה, הגנץ יוזמן, נכספו וגם כל סונב של אחד רס השם, ליבי ובשורי, רנן ולכל חוי, אם זאת גורך כיבה פרוכה, ואלזון גולפן, ומתברוכה, ואסתף זה רשק היום האינטיבלט, עם שידוחים, מתגיזון, מתפרנוסה, ברחוב וגדולו, וניסקה לאלויס בקוי ביומנו, עם ביאס מושיח, צדקנו, כולנו יחד, שלא יחד אף אחד לא יגרע ממנו, במהירו ויומנו אומנו.